תראו אותם, חסרי דאגות, חפים מאחריות, כי אין להם עבודה, לימודים או סידורים תורדניים, הם לא במרוץ אינסופי אחרי תפוקה והישגים. החצופים האלה מרשים לעצמם כך פשוט לקחת פסק זמן באמצע היום ולישון. אך, הלוואי עלינו. אנחנו חיים בעידן שכופה עלינו להיאבק בדחף הכי בסיסי שלנו, לישון. שינה בכלל, בטח שנת צהריים, נתפסת כמותרות במקרה הטוב, וברע כבזבוז זמן עבור מי שיש לו שאיפות. תמיד הרי יש עוד מה לעשות, תמיד יהיה עוד להספיק, חייבים לעמוד בקצב המטורף שהחיים מכתיבים. אלא שהגוף שלנו זועק, הוא בנוי לגמרי לכך שבאמצע היום נעשה ריסטארט. שנת צהריים היא שינה מאוד מאוד פיזיולוגית. הגוף שלנו ערוך לזה, קודם כל בהיבט של השעון הביולוגי. יש לנו הכנה לשנת צהריים, יש ירידה של הורמונים מעוררים מסוימים, יש שינוי בטמפרטורה, יש ירידה קצת בגלוקוז, אנחנו גם בדרך כלל אחרי ארוחה, אז זה גם מתאים את עצמנו לחום של הצהריים באזורנו, לחום החיצוני, כך שטוב ובריא ללכת ולעשות איזושהי הפסקת צהריים, זה לא צמח מכלום. כל פעם שאני מסיים את הצהריים, אני בא לבוא, את המיטה, מוריד עם הקרים, כל צהריים. בשעה אחת, עד אחת וחצי, אנחנו נתחיל. אני מקדיש זמן קצר לאוכל, יותר לשינה. אני אשר, אני חייב את התנועה של העסק בפרדים לשעה הזאת, ואני יכול לרוץ לעבוד עד שש. הוא עובד במפעל של מזרונים. בלי למצמץ. במפעל הולנדיה בשדרות קורה בכל יום משהו מוזר. בסביבות השעה האחת העובדים מפסיקים את הכל והולכים לישון. אני ישן בצבא. נח, מי נפנה? מי נפנה? זה עוזר לנו לישון בהרחקה, זה נותן כוח להמשיך לעבוד במשך היום. זה נותן פוש, אני אמין שלך יום להתחיל לעבוד. המדיניות הזו התחילה מאבי המנכ"ל, שהוא גם נציג ארגון השינה העולמי בישראל. כן, יש דבר כזה. אבי למד וחקר את היתרונות של שינה קצרה אחר הצהריים וחווה איתו רבים. יתרון העצום שהעובד משיג והמעביד משיג הוא ענק. זה מחזק לי את הפרנסה, כי עובד שהוא מנמנם בשעת הצהריים, 10 דקות, הוא קם עם אנרגיות חדשות ויכול להמשיך לעבוד עד השעה 5 בצהריים עם כוחות מחודשים. זאת שינה שהיא לכאורה הרבה יותר מרעננת. אתה יכול בשנת צהריים להיכנס לישון דקות בודדות ולקום רענן כאילו ישנת לילה שלם, דבר שמעולם לא קרה ולא קורה ולא יקרה בשנת לילה. בשנים האחרונות הצטברו מחקרים שמצביעים על היתרונות של שנת צהריים. מחקר שמראה למשל ששינה קצרה מעלה את רמת התפקוד והערנות. מחקר שמראה שמי שישן צהריים לפחות 3 פעמים בשבוע, לקה פחות במחלות לב. מחקרים שמצביעים על תרומה לבריאות הנפשית, להורדת הלחץ וסיוע לזיכרון. כל אלו מחקרים חדשים יחסית, אבל את האטרקטיביות של שנת הצהריים גילתה האנושות כבר מזמן. בוקר טוב, קוראים לי אריאל אבקסיס, אני עובד וגר בצרפת בתור רופא, אני עכשיו יוצא לכיוון העבודה, עוד 3 שעות, אני חוזר הביתה, לנוח, לאכול, לראות טלוויזיה, לישון, העבודה היא חלק מהיום, לא כל היום, כן? זה אחת הסיבות למה אני באירופה. ברומא יש ביטוי שהוא בעצם ביטוי עממי, שהוא אומר ככה, פורצה די לבורה, סלטה מידוסו, אפה מי לבורה, אלמנו כפוסטו. הרצון לעבוד, תקפוץ עליי ותגרום לי לעבוד כמה שרוצה. מימי רומא העתיקה ועד היום תרבויות רבות מקדשות את שנת הצהריים. פאוור נאפס, שלפשטונדה או סיאסטה, בחלק מהמקרים מדובר על מנוחות קצרות על הדרך. במקרים אחרים, באמצע היום, המדינה נעצרת לכמה שעות. אז זהו, השעה 12, כולם מתארגנים לכיוון ללכת הביתה. ביי ביי, ועוד 3 שעות נפגש כולם שוב. זה נעים מאוד, אני סיוון, ואני גרה 12 שנים בסן קובאט, שזו עיר ליד ברצלונה. כאן הסיאסטה מאוד מורגשת, כשמגיעה השעה 2, כל העסקים מתחילים לקפל את הכל,
וסוגרים את החנויות. כלומר, גם אם אני עכשיו ארצה להגיע לחנות ואני אבקש שימתין שנייה, הוא יסגור לי את הדלת בפנים אם צריך, ויגיד לי לשוב בשעה 5. השעה 12:10, אתם באמת יכולים לראות שלמרות שאנחנו ברחוב הכי מרכזי של דיג'ון, אין חנות אחת שפתוחה בשעות האלה. אפילו מקומות כמו קניונים סוגרים לקראת השעה הזאת, כמו שאתם יכולים לראות. יש לא מעט דיונים על הנוהג הזה, דעות מנוגדות. Okay. יש למשל חוקרים שטוענים ששינה ארוכה של יותר משעה בצהריים פוגעת בבריאות. שיש מי ששנת צהריים תפריע לו לישון בלילה ותשיג אפקט הפוך. גם על הפן הכלכלי יש ויכוח. בספרד למשל כבר שנים שוקלים לבטל את הסיאסטה בטענה שהיא פוגעת בכלכלה. משמעות של כלכלה זה כמו נסיעה ברכב. כשאתה מגיע לרמזור אדום ואתה נעצר ולאחר מכן אתה מתניע מחדש. ולכן עצירה של הכלכלה אפילו לשעתיים. סדר גודל של 20-30% פגיעה בפדיון. בכלכלה המודרנית, בתחום ההייטק והתחומים האלה, העצירה הזאת היא לא מתאימה ובעצם פשוט לא משתלבת. זה אנכרוניסטי. מהצד השני, בתעשיות רבות דווקא מגלים לאחרונה את הרעיון של שינה קצרה במהלך היום, בין 10 דקות לחצי שעה. אתה יכול לעשות החלפות מצומצמות של עובדים, אבל תשאיר את המערכת עובדת כמערכת. כך למשל, מטרונפס, חברה הולנדית שמתמחה בהתקנת מיטות לשינה קצרה במשרדים, נתפסה כהזויה כשהוקמה, והיום היא פורחת. Yeah, people thought we were crazy to even promote the idea that sleeping on the job was something that you know, that employers should be paying for. That was 17 years ago. A lot has changed since then, and overall the awareness of sleep in general has increased significantly. It's been wonderful to see the evolution of the understanding and importance of sleep, and whereas before when we spoke to companies and facility managers, the question then was why should we do this? And the question really now is not why, but how. ובישראל, פעם, זוכרים צופינו הבוגרים יותר, למונח בין 2-4 הייתה משמעות רצינית. הכל היה סגור, אנשים היו הולכים לנוח, והיינו נראים אחרת. יכול להיות שכל מה שאנחנו קוראים, מה שאנחנו רואים היום, כל הסטרס והלחץ והמריבות, יכול להיות שגם בגלל זה אנחנו צריכים יותר לנוח, לשפר את האיכות חיים, וזאת המטרה של התנועה שלנו. לוי הוא ממקימי התנועה לקידום השנץ. יש לו סיבה לאופטימיות. כשליש מהישראלים העידו שהם ישנים בצהריים. יש גם את מי שמבחינתו יהרג ובל יעבור, אי אפשר לוותר על זה. כל הכבוד. פעם באמת זה. בבית של זהבי, כולם כבר יודעים, מי שמפריע לשנץ, מסתבך. תמיד אני אומרת שאם אני לא ישנה, זה כמו שמשון הגיבור. שגזרו את שערות ראשו, ועבד כוחו, ככה אני מרגישה. אין לי כוח. ממש אין לי כוח לכלום. אם אני נראה את זהבית בשתיים בצהריים, אתה עושה בבעיה. מריבות. לא. ואמרת, זה כמו לקחת, אמרת לך להריע את האוכל, זה בדיוק אותו דבר. אני משתדל לא להפריע לה. גם הילדים, כפי עם הרעשים הקטנים האלה, היא שומעת כל דבר. זה באמת, היא שומעת כל דבר, מדהים. עצם המחשבה על הבריחה הקטנה לשנת צהריים נתנה לה אנרגיות ביום העבודה. אני אהיה מאמי, אני עולה לישון. לא להפריע. לא שינתה העובדה שהיא גילה 4 ילדים, גם אותם ילגילה לישון איתה. היה לה טקס שלם, תקתקה את המטבח, הכינה אוכל, ארגנה את הבית, ועלתה לישון בראש שקט. כמו מדיטציה, היא אומרת. איך לישון עכשיו? ככה עד שעה 4:30, מנוחה, איך אני נהנית. זהו, זה עושה טוב לגמרי. ואני אקום רעננה חדשה, ואמשיך כל מה שיש לי עוד לעשות. ונכון, לא כולם אולי מרוצים, אבל אין ממש ברירה אלא לשתף פעולה. אז מה אם אני אומרת? אם ישנים צהריים, לא צריך שום כדור. זרקו כל הכדורים, חבר'ה. לא צריך שום כדור, תשנו צהריים, זה הכדור הכי טוב. תורידו את הציפרלקס, תורידו את הכדורים האלה שמכניסים אתכם לסטרס, למתח, למרות. לא, אני אומרת בכלל, אתם ממש מפסידים. תמיד ראית מה רופא אמרו. מה? מה אמרת? אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רגיש בריא? היא הבעיה שלך. הוא אמר לך את זה במפורש לידך. דוקטור יורם. תשמעי, אני מאז שהגעתי לפה 17 שנה, באמת, הלכתי לרופא, הלכתי לרופא. מאז שהתחתנו, אני לא יודע, לא הייתי כתוב. אז שוב, צריך לישון צהריים, אנחנו חוזרים לאותה נקודה. אז כמו בכל דבר בחיים, גם בשנת הצהריים המתכון הוא כנראה איזון.
לא להשמיט לחלוטין את המערכת, אבל גם אין ספק שעייפות היא מרכיב משמעותי שמשבש את חיינו, מצבנו הפיזי, הנפשי, וגם את התפוקה בעבודה. המעסיקים מתחילים להבין את זה, ומספקים פתרונות במנוחה קצרה של העובדים. כנראה שבעניין הזה, גיל 3, כבר 30, ובגיל 60, שינה טובה, באמצע היום, יכולה למנוע לא מעט בשביל העצמי. מקשיבה, כן, עשיתי בסיכון למטה.